טוב, אנחנו חוזרים למעגל טורי. אני רוצה להראות לכם שיטה לפתור מעגל טורי. עוד פעם, מעגל טורי, אנחנו פותרים תמיד כל מעגל, פותרים עם כל הנוסחאות ורושמים הכל מסודר. אבל פשוט אנחנו נעזר הפעם בטבלה. כאשר נעזרים בטבלה, חשוב מאוד ותקפידו, כי אם אתם לא מקפידים על הסדר פה, זה בלגן אחד שלם. חייבים להקפיד. בעמודה הימנית ביותר חייב להיות ההתנגדות באומים. אחריה חייב להופיע האמפרים של הזרם, ואחריה חייב להופיע המתח. כי זה כפול זה נותן את העמודה הזאת. תמיד ה-R כפול I זה ה-U. ובעצם I למה שווה העמודה הזאת לחלק לעמודה הזאת. I שווה ל-U חלקי R. אז עכשיו איך פותרים את זה? בואו נראה. כותבים את כל מה שנתון במעגל. נתונים הנגדיים, אנחנו רושמים את כל הנגדים. מה נתון עוד? המתח ה-U total. הכל מכניסים לטבלה. העמודה האחרונה זה של הטוטל, U total. כל הטוטלים הם פה. זה הטוטל. זה הסיכומים. כאן זה כל זה. אז פה יהיה לי U של R1, פה יהיה לי U של R1, פה יהיה לי I של R1, וכך הלאה. אתם תראו. עכשיו, מה הדבר הראשון שצריך? לחשב את ה-R total. אז נחשב את ה-R total. אז א', תמיד חייבים לרשום א', חישוב R total. ולמה שווה R total? R total במקרה הזה שווה ל-R1 ועוד R2 ועוד R3 ועוד R4, וזה שווה ל-9 אום ועוד 2 אום ועוד 1 אום ועוד 8 אום, וביחד זה יוצא 20 אום. זה ה-R total. אז כאן רושמים 20 אום. זה הכל. ועכשיו מה מסרטטים? יש לנו את ה-R total, יש לנו את ה-U total. ישר מסרטטים את המעגל הבסיסי. חייבים לסרטט אותו. לא להתעצל, זה חובה. כי אז מבינים את זה יותר טוב. אז יש לי R total שווה 20 אום, U total שווה 10 וולט, ומה שנשאר לחפש את ה-I. יש את המשולש הזה, נכון? U, R ו-I. ה-I חסר לי, נכון? אז I שווה ל-U חלקי R. אני בא פה לטבלה, בטבלה, וזה המיוחד עכשיו שתסתכלו בטבלה. ברגע שיש לי שתי נתונים בעמודות כאן, אז העמודה השלישית זה יהיה תמיד או חילוק או כפל. אז פה עכשיו אני רוצה לחפש את I total. I total שווה ל-U total חלקי R total, וזה יהיה שווה ל-10 וולט חלקי 20 אום, שווה לחצי אמפר. מי שרוצה לכתוב 0.5 יכתוב. אוקיי, אז יש לי פה עכשיו חצי אמפר, נכון? אז עשינו חישוב של R total. עכשיו עשינו ב'. אני כותב את מה שעשינו. חישוב של I total. אז I total, רושמים את הנוסחאות, חייבים. זה U total חלקי R total. שווה למה? ל-10 וולט לחלק ל-20 אום. שווה חצי אמפר. נכון? אמרנו מי שרוצה 0.5 אמפר. ההבנה פה חשובה. אז עשינו חישוב של I total. אז גמרנו. עכשיו מה הבא בתור? יש לנו מעגל טורי, נכון? אז במעגל טורי מה אמרנו? הזרם שווה לכולם, אז כולם חצי אמפר. אז נרשום עכשיו. ניגש ונרשום. הכל אנחנו רושמים, חייבים לרשום. ג' חייבים לרשום, זה כמו במכולת, רושמים מה לוקחים. אז מה עושים? חישוב של זרמים. של איזה זרמים? אנחנו חושבים את I של R1, את I של R2, מחשבים את I של R3, ומחשבים את I של R4. חשבים. אז בואו נחשב. במעגל טורי מה אמרנו? הזרם שווה. אז I total
יהיה שווה בעצם ל-I של R1 שווה ל-I של R2 שווה ל-I של R3 שווה ל-I של R4 וזה שווה לחצי אמפר. כי זה מעגל טורי. מה מיוחד? זרם שווה. ולכן אני ניגש חזרה לעמודה ורושם I של R1 שווה חצי אמפר. I של R2 שווה חצי אמפר. I של R3 שווה חצי אמפר. I של R4 שווה חצי אמפר. כל אלה שווים, כי זה מעגל טורי, אמרנו חייב להיות הזרם שווה. עכשיו מה נשאר? חשב מתחים. אז עושים ג' ד' עכשיו. ד' חישוב מתחים. איזה? של U של R1, של U של R2, של U של R3, של U של R4. אז חישוב המתחים. מה זה חישוב המתחים? תסתכלו, זה פשוט. זה כפול זה נותן את זה. אז U של R1 בעצם זה 9 כפול חצי, נכון? וזה יצא לי 4.5 וולט. רושמים את הנוסחה למטה. חייבים לרשום, אחרת לא מקבלים נקודות. אז U של R1 שווה ל-I של R1 כפול R1, וזה שווה לחצי אמפר כפול 9 אום שווה 4.5 וולט. נעבור לשני. מה השני? U של R2. למה הוא שווה? לשתי אום כפול חצי אמפר. נכון, חצי אמפר זה 1 וולט. בואו נרשום את זה. חייבים הכל לרשום. לא רושמים, לא מקבלים. אז רושמים U של R2 שווה ל-I של R2 כפול R2 שווה לחצי אמפר כפול 1, זה היה 1 וולט, כן, 1 אום, כן, שווה לחצי וולט. לא, זה R2 זה היה 2 אום. בואו נראה, אני לא זוכר כמה. R2 זה 2 אום. R2 זה 2 אום. והנה זה 2 אום צריך להיות, וזה צריך להיות 1 וולט. הלאה. U של R3 שווה למה? ל-I של R3 כפול R3 שווה לחצי אמפר כפול R1 זה 1 אום, וזה שווה לחצי וולט. נלך שמה ונרשום את זה בטבלה. הנה, זה 1 כפול חצי, זה חצי. אז U של R3 שווה חצי וולט. נמשיך הלאה. מה נשאר לנו? נשאר לנו לרשום את U של R4 שווה ל-I של R4 כפול R4 שווה לחצי אמפר כפול 8 אום שווה 4 וולט. נרשום. U של R4 שווה 4 וולט. עכשיו הכל מסוכם, הכל מול העיניים. גם המעגל האקוויוולנטי הבסיסי וגם המעגל וגם הטבלה, ורואים בעיניים. בואו נבדוק. נעשה את הבדיקה. כל זה עושים סכום בגלל שזה מעגל טורי, זה ועוד זה ועוד זה, זה 20. כן, יצא 20, יופי. הלאה, זה מעגל טורי, אז קודם כל יש לי 20 אום, 10 וולט, אז זרם יוצא חצי אמפר, חצי אמפר פה.
עכשיו זה מעגל טורי, אז כולם חצי, יצא כולם חצי. עכשיו מה יצא לנו? שזה כפול זה שווה לזה, וזה כפול זה שווה לזה, וזה כפול זה שווה לזה, וזה כפול זה שווה לזה. ומה קירוב אמר? שסכום מפלי המתחים על כל הנגדים האלה חייב להיות שווה למתח המקור. בואו נסתכל, 4.5 ועוד 1 ועוד חצי ועוד 4 שווה ל10. כן, ניצחנו. יש, הכל פתור, הכל טוב. בואו נרד למטה, נראה רגע מה קורה שם. נסתכל על המעגל. מה יש לנו במעגל? זרם שווה לכולם. אמרנו, אם נחתוך פה את הצינור, או פה את הצינור, או פה, איפה שאתם רוצים, ונשים מד זרם, כמו של המים, המהירות שהסתובב השעון של המים פה, ופה, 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 איפה שאתם רוצים, שווה. למה? מעגל טורי זרם שווה. ויצא לנו חצי אמפר על כולם. גמרנו. עכשיו, כמה מתח נפל? המתח נפל בתלות בנגד. את זוכרים את הנוסחה ש-R שווה רו כפול L חלקי A. אם החתך של הצינור הוא אותו דבר, אז ככל שהנגד יותר ארוך, ככל שהצינור יותר ארוך, הוא יותר מתנגד. אז הוא פשוט מאוד, הנה, 9 אום יותר ארוך מ2 אום, יותר קצר 1 אום, יותר ארוך 8 אום. אבל מה שחשוב, הזרם שווה כאן לכולם, ומה שקורה, כל אחד מפיל מתח יחסית. וכאן הזרם הוא בכיוון הזה, זה ה-I, באמפרים, זה הכיוון המוסכם, והמפלי מתחים הם בכיוון הזה. המתחים הם זה, ככה. ככה, אמרנו שזה מהמינוס לפלוס. וכאן ייפול לנו, יצא לנו 4 וולט, כאן יצא לנו חצי וולט, כאן יצא לנו 1 וולט, וכאן יצא לנו 4.5 וולט. וזוכרים את הבריכות מים שעשינו, שהיה ככה מים זורמים מבריכה לבריכה לבריכה. ההפרש הפוטנציאליים זה מהבריכה של מי שאתם מדברים, על נגד שמדברים, לגובה שלו. זה ההפרש הפוטנציאליים. הנקודת ייחוס ביחס לנגד, וזה המתחים. אז כאן אנחנו נסיים ונמשיך בעוד כמה דקות.